לפני האספה הכללית יהיה לנו עוד משהו קטן מהספרייה הלאומית, אז בואו נתעזר בסבלנות, גם האספה לא תהיה ארוכה, אבל אני באמת רוצה לחזור על דבריה של דוקטור סילביה, ולעודד את כל מי שיכול להגיש הצעה. אנחנו מאוד נשמח אם תצא משלחת גדולה לאבי דאבי ונבחון את יכולותינו המצומצמים לתמוך בכל מי שייסע לשם, במיוחד במרצים. נעשה כנס שם, נעשה את הכנס השנתי שם, כן. אני רוצה להזמין, תקשיבו כי זה חשוב לכם, הולך לצאת קול קורא לחלק השלישי או לשלב השלישי של פרויקט ראי, רשת ארכיוני ישראל, ונמצא איתנו כאן חבר איגוד נאמן, מתן ברזילאי מהמחלקה לארכיונים, והוא בכמה דקות יסביר על הקול הקורא שיתפרסם בתחילת ינואר, לאחר מכן אספה כללית לחברי האיגוד. הכל, אתם תגיעו בזמן לארוחת צהריים, אז נא להתעזר בסבלנות. מתן, בבקשה. מה להמשיך? טוב, אחרי כל ההרצאות האקדמיות, אני ממש תכליתי ומאוד מאוד קצר. הפרויקט ראי שמוכר לכולם, שרץ איתנו עם האיגוד כבר הרבה, אני לא יודע כמה, זה 5-6 שנים, אם לא יותר, והרבה מאוד הגישו לו. זה פרויקט שאנחנו נכנסים עכשיו בינואר לשלב ג' שלו. בינואר הולך לצאת קול קורא שלב ג', ואני רוצה להסביר לכם ממש בקצרה, זה לא הרצאה, מה לעשות ואיך לעשות. זה לא פרויקט שמנוהל במחלקת הארכיון של הספרייה, זה פרויקט שמנוהל באופן עצמי, על ידי הספרייה הלאומית, פשוט אני פה, אז אני מציג אותו בקצרה. כמו שכולם יודעים, שלב א' ושלב ב' בפרויקט היו מוצלחים מצד אחד, הרשת קמה, האתר קיים, אבל כמו שאתם יודעים, אני אומר את זה בנשימה אחת, יש גם הרבה בעיות עם האתר הזה, גם בממשק, בעבודה מול הארגונים ששלחו חומר, גם בתצוגה של ראי, ובחודשים האחרונים אנחנו בקשר עם הנציגים של האיגור, דודו וגליה ואחרים ורוני, ואנחנו במשה מנסים לעשות את זה יותר טוב. גם מי שלא יודע, פיזקי עזב, זה מנוהל היום על ידי אנשים אחרים. חזקי עשה עבודה נהדרת, כן, שלא יהיה ספק. אני עכשיו הולך להציג לכם מה צריך לעשות בשביל להיכנס לשלב ג'. זה הולך ככה, קודם כל קצת על הפרויקט, המטרה שלו היא כמובן הנגשה, לחמת הדאטה של כלל הארכיונים בארץ, והנגשה של חומרים נבחרים בצורה דיגיטלית. זאת אומרת, גם מטה הדאטה מקיפה ודיגיטציה לחומרים נבחרים. זה היה שלב א' ושלב ב'. שלב ג' הוא עם שתי זוויות מבט, אחת אחורה, מתוך הכרה בזה שבאמת דברים נעשו לא תמיד בצורה הכי טובה, והילה זקסנברג, מי שמכיר, נכנסה לפרויקט הזה מאוד חזק, והחליטה להשקיע את המשאבים שניתנים על ידי משרד, לא יודע איזה משרד זה היום. לא חשוב, אולי? כלשהו. לתקציבים של 2010, זה עובר משרדים. שיתנו. הם נותנים, אז חלק מהכספים יושקעו אחורה בשיפור המצב של הארכיונים שכבר הוגשו ובשיפור האתר וכן הלאה. אוקיי, זה המבט לאחור, השקעת משאבים בהנגשת המידע שנקלט במהלך השנים האחרונות, 3 שנים האחרונות, ומבט לעתיד, המשך קליטת ארכיונים חדשים וארכיונים ממשיכים. פה אתם נכנסים, מי שמעוניין להגיש לפרויקט הזה. אז כמו שאמרתי, בינואר 20, שזה עוד חודש פחות, יפורסם הקול קורא באתר של הספרייה, וכולכם בטח תקבלו אותו בפורום וכן הלאה. יש חודש למלא את הקול קורא, כל ארכיון בארץ, כל מי שמחזיק חומר ארכיוני יכול להגיש קול קורא. מה צריך לעשות? הגשת הקול קורא היא תנאי להצטרפות לארכיונים חדשים ולארכיונים ממשיכים, אוקיי? צריך להגיש, לא להרים טלפון אליי או למישהו או לזה ולזה. מי שרוצה להיות בפרויקט ב-2020 צריך להגיש את הקול קורא. זה טופס גוגל דוקס כזה, די פשוט, אבל מיד תראו, אני אפרט כל הדברים. במהלך 2020 ייקלטו כ-10 ארכיונים חדשים. שוב, בגלל, זה הכל, אבל רגע, זה הבשורה הרעה, יש לי בשורה טובה. מה זה, למה 10? בגלל שאנחנו רוצים להשקיע... עשרה, כולם מתקנים אותך. עשרה? למה 10 ארכיונים? בגלל שאנחנו רוצים, שוב, לא אני, אבל בסופו של דבר שרוצה להשקיע משאבים אחורה בטיפול בליקויים שהיו. בשלב ב'. בארכיונים של שלב ב'. כן, בארכיונים שהוגשו במהלך שלב ב', ולכן בשלב הזה זה רק 10 ארכיונים. אבל יתר ההגשות הקול הקוראי ייבחנו לשיפוץ בתוכנית העבודה לשנת 2021. זאת אומרת,
אם אתם מחושבים ורציניים, ותהיו מחושבים ורציניים, ותגישו לכל קורא, גם אם אתם חושבים, מה הסיכוי שלי, אני איזה ארכיון קטן או ארכיון גדול, כבר קיבלתי כבר ולא יתנו לי שום, תגישו. שכולם הגישו, העסק הזה עכשיו הוא מנוהל ברצינות, כל קורא שיוגש וכל מי שיגיש, אם הוא ימדע את זה ברצינות, הדברים האלה יישמרו, והם יישמרו לשנת, מה שלא ייכנס בעשרה ארכיונים של 2020, ייכנס אולי, או יכול להיבחן, כלפי השנה הבאה, 2021. כך ששווה להשקיע בזה, ולעשות את זה טוב, ולהגיש את הכל קורא הזה בכל מקרה. שלח לכם, כן. ולא להתבייס אם אתם לא תהיו בעשרה, כי זה באמת קבוצה מצומצמת. הפרויקט דורש עבודה והשתתפות אקטיבית מצד הארכיון. לא מספיק עכשיו להשקיע את החודש הזה ולשבת על הכל קורא, זה גם לא השקעה של חודש, כן? זה לא כזה סיפור, זה כולה למלא טופס. ולצרף כמה דוגמאות, אבל גם במהלך, אתם צריכים לדעת את זה, וגם זה נמצא בטופס, שאתם תהיו שם בשביל הניהול מצד הספרייה, אתם תהיו שם בשביל לענות השאלות, לשפר, לטייב מטה דאטה, לעשות את זה בצורה אחידה, אוקיי, לפי כל הדרישות. זה לא שגר ושכח. מי שמגיש, הוא צריך לדעת שהוא שם לאורך כל הדרך, בסדר? ונכונות לעבודה מצד צוות הארכיון היא שיקול מרכזי להצטרפות לפרויקט, זה מה שאמרתי. אוקיי? הנכונות שלכם לעבודה, ואם זה דורש ללכת לארגון שבו אתם עובדים, ולבקש להיכנס לזה, אחרת אין טעם. בסדר? זה דורש גם השקעה מצד הארגונים שמגישים. זה דבר אחרון. העבודה של צוות הארכיון תהיה המאצ'ינג להשקעה של הספרייה הלאומית. בסדר? דודו אומר שהעבודה מצדכם היא תהיה המאצ'ינג של ההשקעה מצד הספרייה הלאומית. בסדר, זה ספרייה משקיעה בזה כספים, ואתם נדרשים להשקיע את זה על ידי שעות עבודה. סיום תהליך העבודה במהלך הפרויקט תלווה על ידי צוות מהספרייה הלאומית. זה אני חושב חידוש חשוב שלא היה בשלב ב', היא תהיה כתובת. תהיה כתובת, להתייעץ איתם, ואוקיי, במהלך התהליך הזה, זה לא שאתם מגישים לספרייה ואומרים לכם, זה מטופל ואין למי להתייעץ, בזמנו היו כל מיני גורמים מתווכים שלא ממש נתנו ייעוץ, תהיה כתובת לייעוץ, וזה חלק מהלקחים, והופקו לקחים, נכתב דוח על ידי האיגוד עם הרבה מאוד לקחים, גם הספרייה הלאומית הפיקה לקחים, וכולם נלקחו בחשבון, אני מקווה. זהו. אז תשקיעו את המאמץ הזה, הכל קורה יפורסם בינואר, תגישו אותו עד ה-31 בינואר לכל המאוחר. יש גם מקום לשאלות על עצם ההגשה. יש שם שעות התייעצות למי שרוצה. אפשר שאלה קצרה? לא. יש שאלות מתן פרטיות.